כתוב פני הדור כפני הכלב. אז פעם אמרנו מה הפירוש פני הדור כפני הכלב? שאת רואים כלב רץ, כל רגע מסתובב אחורה לראות איפה בעל הבית שלו. אותו דבר המנהיגים של היום, הם לא לוקחים החלטה, כל פעם מסתובבים אחורה מה אנשים חושבים. ואז החלטות הן החלטות לא טובות. אבל אולי אפשר להגיד עוד דבר. מה זה פני הדור כפני הכלב? כשאתה לוקח מקל ומרביץ לכלב, אז הכלב את מי נושך? את המקל. המקל עשה לו כלום. אז פני הדור אנחנו נושכים, מרביצים למה? כפני הכלב, למקל, לא ליד שמרביצה למה. אז המנהיגים של עם ישראל היום, הם נושכים את המקל, לא נושכים את היד שמרביצה למה.